טבלה מעניינת, קצת מפחידה, משרת הדעה בשטח, אבל נראה, רובה בספר במדבר, ומה שאנחנו רואים פה זה איראן, באדום איראן, תתקוף. זה המשך הטבלה, איראן תתקוף, איום כמובן, איום רציני ללא ספק, מה שאנחנו שומעים עכשיו, איום אפילו של מלחמה. מאוד מעניין. כמובן שמה שמעניין זה שלקראת בעצם סוף הטבלה, יש דילוק קטן מאוד של השנה, תשפ"א, מהשפעות תרים אביון. אבל אולי חשוב, כדאי לסיין מה שחזל אומרים, אם ישראל לא עושים תשובה ברצון מעמיד על המלך השקע המן, המנאי, והוא שהכריח אותם לעשות תשובה. נו, מי יודע, עם המצב הזה, שלא ספק יסכן את ישראל, יותר מ-100,000 טילים מכוונים נגד ישראל, לא לשכוח את זה, כן, שלם צריך חיזבאללה, ומאוד לא פשוט, מעניין שמופיע פה גוג, אולי זה יש פה בחינה של גוג, שידוע, גוג כמובן נלחם נגד המשיח, אז יש לנו פעם שגוג והמשיח, ישראל, וכפי שאמרנו, הפסוקים ממש אומרים לנו, שמעתם את חוקותיו ומצוותיו, שאנכי צווך היום אשר יצווך לבניך אחריך, אותי תירא ומצוותיו תשמור, והשנה מהשפעות הערים לבון, תשפ"ט, כולם מופיע פה בעצם טבלה מסתרת על דבר בשטח, אבל המעניין ביותר כמובן, פעם אחת בתורה, איראן תתקוף, בפגישות טובות כמובן, איום, אילו קטן, והמעניין שמצרוב הטבלה בספר במדבר, ומה שמעניין זה כמובן, שיש לנו גם את המשיח פה, והמעניין שהופיע פה בצורה מאוד מעניינת, משיח, זאת ההתראה, ומה שידוע כמובן שהמשיח שילחם עם גוג הוא משיח בן יוסף, ואם נתבונן טוב נראה פה שמופיע בן יוסף. זה המשיח כמובן שהוא ילחם נגד גוג, ידוע לפי המסורת. ככה שלמעשה מופיע פה בן יוסף, כפי שנראה, אמנם לא ציינו אותו, אבל הוא מופיע בצורה מעניינת, תכף נראה אותו, בפירוש הנה, יש לנו פה ממש בן יוסף, כן, ממש בן יוסף, פעם אחת הופיע בטבלה, כיוון שהוא מתאים, זה בן יוסף, משה בן יוסף, הוא המשיח, כיוון שילחם כנגד גוג, כן, טבלה מעניינת וחשובה ואקטואלית מאוד לימים אלה, אולי אמרנו הרבה פעמים ש... לצערנו, זה מה שהגמרא אומרת, אם ישראל לא יעשו תשובה ברצון, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן, כן, האמן, והיום שלנו את המנאי, כמובן, ומי יודע אם זה לא מה שיביא אותנו לתשובה, הקורונה לא עזרה הרבה, זה אולי, לא, לצערנו לא עושים תשובה, עדיין חיולי שבת נוראים, חיולי חג, וידוע שזה מה שמפריע למשיח. ידוע, חילול שבת כנגד ביאת המשיח. והשבת, ידוע, היא שמביאה את המלאק. המלאק זה היום. כמובן, איראן, כן, שרוצים להשמיד את ישראל. כפי שהתורה אומרת, ישראל חילול שבת, ויבוא המלאק. ויבוא המלאק ברפידים, בלחם ישראל רפידים. חזן אומרים רף ידיים, שיש ריפו ידיים במצוות של שרנו, זה מביא את המלאק. רפידים היה מקום הראשון שנתנו בחזרה בסיני. יחד עם זה עוד, חזן אומרים שישראל שלו, יש השם עמנו עם עין, חוסר באמונה. גם מביא. לא,
בכל זאת, הטבלה מעניינת היא רק פעם אחת בתורה מופיע ביטוי של איראן תתקוף. ושאמרנו, המעניין כמובן, שמופיע אמנה קצת למטה, אבל הכל באותו מקום, תפשין פי א' דילוג קטן, ובתקווה באמת ששנה ראיבה למשיח, ומשיח בן יוסף, כפי שאמרנו, זה המשיח שיקרין אותנו לקראת משיח בן דוד. נוקים טבלה מעניינת, משמעותית ואקטואלית לימים אלה.